חברים, הניסן GTR R35 המטורפת הזאת מגיעה עם מנוע בנוי אישית של AMS בארצות הברית. מנוע שתומך 1300 כוחות סוס. והרכב הזה מגיע עם קיט אלפא 9 שכולל את כל התוספות. מערכת פליטה מטורפת של הקרפוביץ', קרבון בתא מטען וקרבון במכסה מנוע עם פתחי אוורור מטורפים. חבילת בלק עם ברקסים קרמיים. הרכב הזה, חברים, זה לא משחק. ואם אתה רוצה רכב שלא יוכלו להתעלם ממך על הכביש ומהנוכחות שלך, זה הרכב. פתיחה של הדלת שלו כמו באסטון ובלמבו. הפנים שלו איכותי עם קרבון מט. חוויית נהיגה שאתם לא יכולים בכלל לדמיין. הרכב הזה, כל פעם שאתה נכנס אליו אתה מרגיש כאילו אתה יוצא לקרב.